הגמרא מסכת סוף מסכת מכות כותבת כמה צדיקים באו ואמרו, צדיק אחד אמר בגמרא סוף מכות שצריך כמה דברים להחזיק בשביל לחיות בעולם הזה ולחיות עד הגאולה. בא צדיק שני אמר אמונה, ביטחון, דברים אחרים, כמה דברים. בא הצדיק האחרון שקוראים לו חבקוק הנביא ואמר, צדיק באמונתו יחיה. חבקוק הנביא אמר, לא צריך את הרבה דברים, מספיק דבר אחד, אמונה. אמונה. חבקוק הנביא אמר, צדיק באמונתו יחיה. לא כמו שאומרים העולם, איש איש באמונתו יחיה, זה לא כתוב בשום מקום. כתוב צדיק באמונתו יחיה. עיקר כוח של האדם היא האמונה. אבל בתוך האמונה יש דרגות. הבעל שם טוב הקדוש כותב, יש דרגה של אמונה, שאם האדם היה מאמין שהוא מכניס את היד לכיס ואין לו כסף, היה מוציא כסף. היום אדם מכניס את היד לכיס, יוצא לו חשבונות של חשמל, מים, בזק. איפה בן אדם, איפה מישהו שיש לו דרגה כזאת היום, להכניס את היד לכיס, להוציא כסף, כמו שאומר הבעל שם טוב הקדוש, זה דרגה גדולה של אמונה. דרגה גדולה. מה אנחנו לומדים מפה? שגם באמונה יש דרגות. להבדיל, אתם יכולים להגיד, יש 5% אמונה, 50%, 80%, אבל צריך להתחזק באמונה. יהודי שמתחזק בעבודת השם, אדם דתי, פחות דתי, יותר דתי, ופתאום נופל. פתאום חס שלום לא עלינו, יורד מהתורה. מה נפל לו? יש לו כיפה, יש לו זקן או אין לו, יש לו כסף, יש לו... מה פתאום? איך פתאום הוא לא עושה מצוות? מה קרה? מה נפל לו? גמרא הוא למד, משנה הוא... מה קרה? האמונה. ברגע שהאמונה של האדם נופלת, הוא כבר ממילא לא מניח תפילין, לא עלינו, ממילא המצוות לא מצוות, ממילא השבת לא שבת. מאיפה זה מתחיל? מהאמונה. לכן בחבקוק ועידם, עם עידם, על אחד, צדיק באמונתו יחיה. צריך להתחזק רק באמונה. ואם יפנה אליך בן אדם, תשמע, אני אמונה שלי חלשה, אני אדם כזה, מה אני אעשה? אז תתפלל, תתפלל. תעמוד מול הספר תורה ותגיד לו, אבא שבשמיים, אבא תן לי אמונה, אבא תחזק אותי באמונה. תתפלל, תצעק, האמונה שלך תתחזק. זה הדרך. מי שנותן אמונה זה בורא עולם. להתחזק באמונה, לדבר כל הזמן דיבורים של אמונה, אז האמונה של האדם תתחזק. יקרא ספרים שמדברים על אמונה, אז האמונה של האדם תתחזק. גמרא כותבת בסוף מסכת סוטה לפני שהמשיח יבוא, יהיה ניסיונות וכל מיני בעיות קשים, אבל אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. שלפני שיבוא המשיח, הדבר היחידי שיציל את העם זה להישען על אבינו שבשמיים. מה זה אומר? אמונה. אמונה! אתה עכשיו הנחת תפילין, אתה צריך להאמין שבורא עולם עכשיו שמת תפילין על יד שכמת השמה ישראל אמרנו לאחד, קראת תהילים והשאיר למעלות יש להן אליהן, קראת השיעור גמרא, אתה צריך להאמין עכשיו, השם שומע אותי, השם ראה כל מה שעשיתי, עמדת התפללת תפילת שחרית, תפילת מנחה, אומר, מי אני שישמעו אותי, מה שעברת, אסור להגיד ככה רבותיי, שומע תפילת כל פה, בורא עולם שומע את כולם, חשבונות אם אדם יקבל, לא יקבל, ואיך זה חשבונות שמיים. אבל זה אמונה. אם אדם מתפלל ולא מאמין שזה יתקבל, התפילה שלו זה בעיה. הוא צריך להאמין שברגע הזה, למרות שהוא לא צדיק, ולמרות שהוא לא מתפלל הכי בקו הנמות, הכל עצם העובדה שהוא עומד ותופס את הסידור, והוא אומר אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, בוא מגן אברהם, סלח לנו אבינו, הוא גל, הוא צריך להאמין שבורא עולם עכשיו הוא נמצא, השם סדנת יפתר ובירד על תרה, הוא נמצא בהיכל המלך, נמצא בעולם הציל ושומעים כל מילה ומילה שלו, מלאכים שומעים מאזינים, מעלים את התפילות שלו לבורא עולם, לא משנה מי הוא מהו, כל התפילות, שומע תפילת כל פה, יש יותר צדיקים, פחות עוד עניינים, אבל הוא שומע את כולם, שומע תפילה כל פה, אתה צריך להאמין, אם אתה לא תאמין, אז התפילה פחות תפעל, תאמין שהשם שומע אותך, תאמין עכשיו שלמדת דף גמרא, נהיה מזה שפע בעולמות העליונים, וכל העולם עומד על התורה, תאמין. אז החיזוקים של האדם צריכים להיות רק באמונה. לפני שהמשיח בא, התחזקות רק באמונה. לשמוע הרבנים שדברים על אמונה, לקרוא ספרים של מוסר שדברים על אמונה, ועוד אמונה, ולהתפלל על אמונה.
ואז האמונה של האדם תתחזק, הוא הצליח דרך האמונה הזאת להמשיך בתורה ובמצוות ולא להישבר ולא משנה מה יעבור עליו. למה? כי הוא הולך עם אמונה. כי אם תיפול האמונה, ייפול הכל חזה שלו. זה מה שאמר חבקוק הנביא בסוף מסכת מכות, בחבקוק הנביא ועמידם על אחד, צדיק באמונתו יחיה. צריך להתחזק כל יום באמונה. כל יום. עד שהאמונה תהיה בברידים, בעורקים, בכל מקום בגוף. ואז, דרך זה, אדם יראה את כל הישור. יהיה רצון שזכה לאמונה, זכות האבות והאימהות, חינוך.